עכשיו זה 20 שניות. אין לי, אתה רואה פה זה המטרופוליטן על הגג, טק 2. יש פה את כל הגג מסביב. תסתכל את החיים, תראה לו את העיר. אין זום. בקיצור, יש פה מלא כוסיות, תבוא עוד איזה כמה שנים, שתי בירה, עניינים, תרביץ פה. תגיד לי, אמא שלך ביי ביי, אני נוסע לניו יורק. Yeah, I saw that. Why would I do that? What am I going to teach? בוא נאחל לו שנה טובה, דניאל. כן, שתהיה לך שנה טובה, תעשה כיף באילת, ונדבר שתגיע. שנה טובה, דניאלוש.